леньен это дора хадаш базахучлагем. Эклага фок сипур шельет и гудила сипур меньен. Ве царихла сапер ятер меньен уай аль макабим аль мелах Давид аль милхамаль шехрур ве цмаут. Ве мишума шахахим лесапер горим лейладим шелагем, эйгем гаюхелек шел история, вейгем лахаму бат шекру шел гудим. А нахну, они гаити бейн, элеш гидбалу лагамри, лок мой Сейф Менделеевич, они гидбалалти лагамри. Ло я дайте шум давар, хуц менти шемют, и гуди ло гая шума шмут, хуц менти шемют. Вратину ло гидбалель, вематай за гиштана, и милхэмэ шешел гаймим, פתאום ישראל נכנסה לחיים שלנו, פתאום אתה מבין שעולם אתה רוצה, לא רוצה, קושר אותך עם ישראל, ובמחתרת אתה מתחיל לקרוא על ישראל, ופתאום מתברר שזה סיפור שאתה רוצה להיות חלק ממנו. אתה מגלה שיש לך היסטוריה, שיש לך עם, שיש לך מדינה, ואז אתה רוצה להיות חלק של סיפור, ואתה מתחיל להילחם. מה שמעניין, שכל אותם יהודים מאמריקה שהיו באים למוסקווה, ואני כדובר לא רשמי של התנועה, הייתי צריך כל הזמן לקבל מהם מידע ולהעביר להם מידע, והם היו, כן, מסכנים את עצמם בצורה מסוימת. ואתה שואל אותם, למה אתם לא פחדים? או תודה רבה לכם, והם אומרים, לא, תודה לכם. דרככם אנחנו גילינו שאנחנו יכולים להיות חלק של היסטוריה, שאנחנו יכולים להשפיע, שאנחנו יכולים להילחם באדם יהודי. פתאום מתברר שאנחנו, יהודים בברית המועצות, והם, יהודים באמריקה, ביחד גילינו לעצמנו שדרך ישראל אנחנו יכולים להיות חלק של סיפור כל כך מעניין, שזה מעניין להיות חלק של זהות יהודית. וכאשר אנחנו ביחד עם יוסף מנדלביץ' בבית סוהר בצ'יסטופול, שלימוד כבר הגיע כמעט גם לשם, כל הכבוד לצ'סלר, אז כאשר ישבנו, כל אחד בתא שלו, ודרך אסלה, היינו חוגגים יום עצמאות, והיינו נואמים נאומים, הוא בעברית יפה שלו, אני בעברית פרימיטיבית שלי, גם אז הייתה פרימיטיבית, אז הרגשנו את עצמנו, כן, חלק של העם כולו, זה היה טקס הכי מרגש, עם מיליונים של יהודים שביחד איתנו, זה היה כל כך טבעי. ושאלה, למה אי אפשר לשמור על ההרגשה הזו? למה שכנה שלי, שהיא עולה מאמריקה, מסתכלת בחצר שלי כאשר אני משחק שם עם ילדים, ואומרת, נתן, זה היו ימים כל כך טובים כאשר היית בבית סוהר. אז כולנו היינו ביחד. יצאנו להפגנות בניו יורק, אתה יודע, זה היה מקום של דייטס הכי טוב. והיא אומרת, בר מצוות, טווינינג בר מצווה, איך להגיד, יולי, טווינינג בר מצווה, זה היה כל כך טוב, אתה הרגשת קשר עם כל העולם, לאן כל זה הלך? אז מה, אנחנו כולנו צריכים עוד פעם ללכת לבית סוהר? אז מי ינהל את כנסת ישראל? אז חייבים למצוא דרך אחרת, להגיב דור חדש, עם מה שקרה רק לפני 20 שנה, שזה ייחד את כל העם, נתן לו כל כך עמוק להרגיש את הזהות שלנו. ועל כן זה כל כך חשוב. ולמה אני גם שמח שזה הגיע גם לכנסת? כי חיים, אתה זוכר, לפני כמה חודש, חודשיים, ארגנת דבר כזה בניו יורק, וכולם היו מאוד מבסוטים. אני ראיתי די עצוב. למה? ראיתי, אני חושב, הכי צעיר בקהל. כל אלה שבאו לראות את התמונות האלה היו יותר מאוגרים ממני. זה נכון שבמאבק הייתי בין הכי צעירים, אבל כמה שנים אפשר להישאר הכי צעיר בין אלה שבכלל מעוניינים בנושא? אז זה האתגר. ובגלל שאני יודע שיולי דואג שלכנסת ישראל באים כל הזמן גם כיתות, גם צעירים, אז זה הדרך גם להגיע לצעירים. תודה רבה לכולכם. תודה, תודה רבה על הדברים.